אני מרגישה שקרה לי נס ענק ואני רוצה להתמקד רק בזה. אני מרגישה שקיבלתי את החיים בחזרה ועטפו אותי כל כך הרבה אנשים. זה דרך שאני נוסעת על בסיס יומי, כי זה הדרך היחידה לעבודה שלי. באמת עמדתי בפקק, בוקר שגרתי, לא משהו מיוחד. כל הנתיבים היו מלאים לחלוטין, אז לא הייתה סיבה לחתוך וכולי. אבל הרכב שלפניי, פתאום, מספר פלסטיני כמובן, פתאום נכנס ברכב שלפניו או לידו, אם אני לא... הייתה תאונה מאוד מוזרה. תוך שניות הוא יצא מהרכב, המחבל. הוא יצא מהרכב כמו משוגע. וראיתי ישר את האקדח שלו. התחלתי לצעוק לה בטלפון שעומדים לראות עליי, כי כבר הבנתי שאין לי כל כך איך להתחמק מזה. הוא הסתכל עליי, הסתכלתי עליו בחזרה, ניסיתי ממש לנזול לתוך הכיסא שלי כדי שיפגע במקום הכי פחות נוראי, כמובן שתוך כדי חשבתי על העובר שלי. ואמרתי שמע ישראל, את העירייה לא הרגשתי, כנראה מהלחץ, אבל תוך שניות ראיתי שכל החולצה שלי התמלה בדם. ברגע אחד החלטתי לצאת מהרכב ולנסות לברוח. אחר כך בסרטונים שראיתי, הבנתי שהוא היה קרוב אליי, שהוא עשה את הסיבוב והיה קרוב אליי שוב, ואלוהים החליט שהוא לא יסיים את הסיפור איתי. זחלתי על הרצפה, ניסיתי להגיע לרכבים שידעו שקרה לי, שכאילו נפגעתי. בגלל שהלכתי על ארבע, אז רוב הרכבים לא פתחו לי את הדלת, כי הם גם בעצמם היו מבועלים. והרכב הראשון שהצלחתי, פתחתי את הדלת, נכנסתי לאישה מקסימה לרכב, אני ממש מודה לה. נכנסתי לאישה ודיברתי בהכי... מה שהכי קור רוח שהצלחתי, אני בהיריון, ירו בי, היה פיגוע, תזמיני אמבולנס. מה שהצלחתי מהר להגיד לה, שתפעל הכי נכון שיכול להיות. לקח לאמבולנס המון זמן להגיע כי היה פקקים, ותוך כדי עטפו אותי אנשים מדהימים. התקשרתי לבעלי כדי שגם ידע שאם חס וחלילה קורה משהו, אז יש לי ילד בבית שהוא ידאג לו. הרסיס היה במקום מאוד מסוכן, ואני והעובר בחיים, וזה מה שחשוב. אני באותו יום, כולם מדברים על רגעים שלפני המוות, אז זה קרה גם לי, כי אני הרגשתי שאני באמת עומדת, שזה הרגע האחרון שלי, וחשבתי על הבן שלי, ועל זה שהוא רק בן שנתיים ויצטרך להמשיך בלעדיי. וברוך השם, אז זה הנס, שהיום חוזרת, כאילו, שאימא שלו חזרה לחיים.